מגיע בשעה טובה הפח האלקטרוני מהאתר של וואלה שופס. הדבר היחידי שהם לא שלחו זה בטריות גדולות, אז אני אקנה, זה לא נורא. אבל בינתיים אני גם יכול עם היד לפתוח בצורה הזאת. ככה הוא נראה. השתמשתי בשקית שעטפה את ה... פח בפעם הראשונה, ואחר כך אני אשים שקיות אחרות. אז זהו, אז אני התחדשתי ורינה התחדשה, ושנשים שם זבל מכל אוכל טוב שהיא עושה.